והרי ידיעה שהגיע זה עתה. סקס מדהים אינו מתחיל ונגמר בחדירה. למעשה, רוב הנשים מתקשות להגיע לאורגזמה ללא משחק מקדים ארוך ומפנה. אם רק המחשבה על מין גורמת לכם להזיל ריר, מעט ומעט. לנשים לוקח זמן רב יותר להתגרות מינית מאשר לגברים. בואו נדבר רגע על אזורים ארוגניים, אזורים שמעוררים תשוקה. השדיים, מסביב לפטמות, הצוואר, היריחיים. למעשה, רוב האזורים בגופנו רגישים. נסו לנשק, לנגוס, ללטף. בקיצור, תתחילו להשקיע. עוד משהו. משחק מקדים לא חייב להיות רגע לפני החדירה. אפשר להתחיל בו שעות לפני שמגיעים לעניין עצמו. SMS סקסי במהלך היום, שיחת טלפון חרמנית, טיזינג, עיסוי חושני כשנפגשים, וצורות אחרות של גירוי בהחלט מחממות את האווירה. אז עם כל הכבוד לקוויקי, ויש כבוד, מפגש ארוך ומתמשך הוא הרבה יותר מענג לנשים ומשפר את האורגזמה של הגברים. אז כמו שאומרים, תזדיינו בסבלנות. שנעבור לשיעור הבא.